קבלנים יקרים, אני יודע איך אתם מרגישים. אתם עובדים קשה, משקיעים שעות ארוכות, אבל בסוף החודש אתם מוצאים את עצמכם שואלים, איפה הכסף? אם אתם מרגישים שאתם פשוט מתגלגלים מפרויקט לפרויקט, בלי לראות רווח אמיתי, אני כאן כדי להגיד לכם, יש דרך אחרת. נעים מאוד, קוראים לי מרקו, מאחוריי 4 עשורים של ניסיון בעבודות קבלנות, יזמות ונדל"ן. מייסד ומשמש כמנכ"ל חברת א' אפרת, חברה להנדסה ובנייה מתקדמת בע"מ. אני שמח להזמין אתכם לכנס מיוחד שנועד בדיוק עבורכם, קבלני בנייה ושיפוצים שרוצים להפסיק להתגלגל ולהתחיל להרוויח. בכנס אראה לכם איך להפוך מעובד למנהל, איך להפוך כל פרויקט לרווחי, איך לנהל את הזמן שלכם ברוגע, איך ליצור רצף עבודות ואיך לסגור עסקאות בביטחון בלי להוריד מחירים, עם כלים פרקטיים שאני בניתי לאורך השנים ושאני משתמש בהם ביום יום. אל תחמיצו את ההזדמנות הזו, לחצו על הקישור כאן למטה והבטיחו את מקומכם בכנס, מספר המקומות מוגבל, מחכה לראות אתכם שם. יחד נבנה את ההצלחה שלכם.